היי בכל שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מה שנאמר פה בשעה הקודמת, לא מתאים לך כל כך, בקשר לסיבות שבגללם מתפרץ גן הדמים הזה. קודם כל, אנחנו לא יכולים לתת לאויב להגדיר אותנו. אברי ואילה, אנחנו אנשים מספיק עסוקים במדינת ישראל, יש לנו פה משימות ציוניות גדולות, קליטת מיליונים של עולים, אנחנו צריכים להגיע לעשרה מיליון יהודים במדינת ישראל. אין לנו זמן שהאויב יגדיר אותנו. מה זאת אומרת? אנחנו עסוקים. שמע, זה מזכיר לי גם משהו מהאופי שלי, והייתי רוצה שכל הציבור יעשה כך. אני, בהיסטוריה שלי, כשפיטרו אותי או כל מיני דברים כאלה, אני תמיד הייתי אומר תודה רבה. הברזל הפך להיות פלדה, כי אני הופך להיות יותר נחוש. וכל תושב שלנו, כל אזרח שלנו שצופה בנו עכשיו, יש משימה אחת שהוא צריך לעשות. לחזור לחיים ולהמשיך, הכל כרגיל, את ענייניו. יש לנו פה משימות להצליח, להצטיין, להגיע להישגים גדולים. לא האויב יגדיר אותנו, לא טרור יגדיר אותנו, אנחנו נגדיר אותו. זה מה שאני יכול לומר לך מהזווית שלנו. Okay. אגב, לכן אני מאוד לא אוהב, אתה יודע, כל השבוע מתקשרים אליי מפיקות ומפיקים, מתנשפים בטלפון, אנחנו בגל פתוח, אתה יכול להיכנס... אני אומר להם תמיד, אני לא משתתף בגל פתוח, אני לא מסייע לאויב, מפני שהגלים הפתוחים האלה, הם מעצימים את תחושת הפחד והאימה. תסתכל איך הטלוויזיה האמריקאית מסקרת פיגועים גדולים, ויש להם. בשיקגו נרצחים בסוף שבוע יותר מאשר פה בכל מדינת ישראל בחודש, או אפילו יותר מזה. איך הם מסקרים? אין גלים פתוחים, אין שידורים חיים, זה תמונות סטילס. לאחר הזמן, לא מכניסים גופות, אין דברים מפחידים, הם שולטים בזירה. אבל פה ברגע שהמדיה, גלים פתוחים, כן? כן, כן. הם מעצימים את התחושה, וזה בדיוק מה שהצד השני רוצה. דור דור, עשור עשור, ושום דבר לא נלמד. ולכן ידע כל אחד שמסתכל בערוצים הללו, יש גל פתוח, זה סיוע לצד השני. כך זה צריך להיות, כך אנחנו הצופים צריכים להגדיר גם את אלה שמנסים לשלוט בנו ולא רק ההפך. יצא לי לפני כמה ימים לשדר ובדיוק קרה אירוע ונשאבתי בעל כורחי לגל פתוח שכזה ובאיזשהו שלב אמרתי, בואו נעצור את הגל הפתוח, אז זה לא קורה שוב, נשוב כאשר יהיו דקלים נוספים. מיד קיבלתי הודעה, אל תשנמך את האירוע, אל תעצור את הזה, תעזור לנו לעשות מזה. אתם מאוד נכבדים, אבל אני פשוט יצא לי נגיד לראות בטוויטר, דווקא מהמקומות הכי ימניים לצורך העניין, מתרעמים על כך שלפעמים החדשות לא פורצות לשידור כשקורים דברים לא קטנים יותר. הציבור הישראלי לא רוצה יותר מדי, הוא רוצה לדעת לא בחדשות לא בצורה בטוח, מסודרת. אתה מדבר על התמכרות ברמה עכשיו. ההתמכרות נגרמת לא על ידי הממוכר, על ידי הממכר. מי שמוכר סמים, הוא גורם להתמכרות. הקורבן זה שצורך... יש תלונות כשהדיווח הוא לא מספיק ארוך, ויש תלונות כשהדיווח הוא יותר מדי ארוך. לא, אין תלונות, תאמיני לי, הציבור לא רוצה לדעת. היום כבר סוגרים את זה, בכלל לא רוצים לדעת. סליחה שאני פולש. בוא נדבר על הפלסטינים. כן. אתה רואה פה את אותו סינדרום של התאבדות קולקטיבית, כמו ב-36-39, שנים של שביתה עד קריסה מוחלטת, חיסולים הדדיים, אז הדין אל קסם, שהיה אדם, כן? המנהיגות בורחת, חיסולי חסבונות, הרג של 6,000 ערבים, 48, 87, 2000, ההתאבדות הקולקטיבית, אין יעדים, אין כיוון, וזה בדיוק מה שקורה גם עכשיו. ואוי ואווי לערבי הישראל, אם הפעם הראשונה מאז 48, הם ילכו עם האוהם, עם האשליות של הפלסטינים, ולא עם מדינת ישראל. כי אז הם יקרסו יחד איתם, וזה מה שעלול לקרות הפעם. בניגוד לפעמים הקודמות, שהם לא הולכו איתם. אבל המנהיגות של חברי הכנסת לוקחת אותם לכיוונים האלה. הם צריכים לעמוד ולהגיד, לא, אנחנו רוצים להישאר עם העוגן של מדינת ישראל. כי אם אנחנו נלך עם הקצף על פני המים הפלסטיני, אנחנו נטבע יחד איתם. והם הולכים למשחק מאוד מסוכן מבחינתם. מה הסיבות בעיניך? תראה, ישבו פה בדיון הקודם, כן, הם מקופחים, הם מומללים. יש הרבה מאוד מקופחים ומוללים בעולם, אבל אף אחד לא הולך ורוצח אחרים בגלל זה, וזה צריך לזכור. הייתה פה גברת שאמרה שזה הפמיניזם הנשי. אני עוסק בתחום של המזרח תיכון, בניגוד לאחרים, 35 שנה, יחסתי לשנה 36, על פמיניזם ערבי ואיסלאמי, אני כתבתי הרבה מאוד מאמרים וטיפלתי, אבל אף אישה לא הולכת ודוקרת אחרים בגלל שהיא מקופחת.
תלך ותתקן ברשות הפלסטינית, שזה יש לממשל או, או אוטונומיה, או איך שהוא נקרא לזה. הסיבות הן אחרות לגמרי, ולכן אין אפשרות להכריע את הדבר הזה מבחינתם קודם כל. מהן? מהן הסיבות? קודם כל, יש לנו תופעה חדשה. הופיעו שחקנים חדשים ומתעלמים מהם, אבל הם כאן. וזה הסלפים והג'יהאדיסטים, שזה חיז בתחריר, שהם עשרות אלפים, רבים מאוד, הם אלה שכבשו את הר הבית כבר שנתיים, שלוש, המורביטון והמורביטת, הגברים והנשים, כן? וקראתי תיאוריות פילוסופיות על נושא של פמיניזם כזה, שזה זה הפמיניזם, שמורגים יהודים, זה הפמיניזם, אתה מבינים? הם שולטים בהר הבית, זו תנועה ששואבת, זה לא מעניין אותה מדינה פלסטינית, ההפך, הם עוינים את אבו מאזן, הם לא רוצים לאומיות, הם רוצים חליפות אסלאמית. ולכן הג'יהאדיזם הסלפי המטורף הזה מכל המזרח תיכון שואב את ערביי ישראל שלא בטובתם, את ערביי ארץ ישראל, פלסטינים וערבים ישראלים. הם צריכים להבין את הסכנה הזאת שפשוט תעלים אותם, והיא הולכת ומעלימה. זו סיבה ראשונה, יש פה לא רק הסתה, אלא תפיסת עולם שחיז בתחריר, שזה מפלגה שמאחוריה עומד גם ארדואן, גם קטר, גם פקיסטן, יש פה הזרמה של כספים, זה לא רק נערים בודדים. אחד. שתיים, אבו מאזן חשב שהוא ירכב על הגל הזה כדי לקבל שעביה, לגיטימציה, אבל הוא לא מצליח. אז הוא משחק משחק כפול, הוא גם ממשיך בשיתוף הפעולה עם ישראל הביטחוני, הרי מישהו צריך להגן עליו ולשמור על קיומו, שזה אנחנו, וגם נותן קצת משחרר. אז אנחנו רואים את זה, אבל לא יותר מדי. שלוש, המנהיגות בכנסת, בעיקר של ערביי ישראל, שמושכת אותה, מושכת לכיוון של אוטונומיה. זה המאבק הבא. הם רוצים להתנתק, שלא יהיו אשליות. זה לא מעמד האישה. ארבע צעירים, שבאמת הולכים שבי אחרי הדברים הללו, והחלום שלהם זה להיות סרטון של 25 שניות, לגמור כסרטון 25 שניות. ההורים שלהם רצו לגמור כפוסטרים של שהידים, דור-דור והטכנולוגיה שלו. והאומללים האלה, הג'יהאד ודומיו, עושים בהם שימוש, והם לא מבינים את הדבר הזה. מה זה אומר? שכל אחד מושך לכיוון אחר, וכיוון שכך כל המערכת הזאת תקרוס שוב, כמו ב-2000, איך נסתם? וכמו ב-87 וכמו ב-39, ואנחנו רק עולים ומסגשגים בגלל הקריסה הזאת. והציבור הזה לא מבין שצריך לשתף פעולה איתנו, כי אנחנו הולכים פה להישאר. יש לנו משימות גדולות לעשות במדינת ישראל, להצטיין. איך זה הסתיים? אנחנו בשלב ההתלהבות. ההתלהבות הזאת, תמיד זה קורה, והגיוס, בסוף זה נגמר בחורבן. לצערי הרב, זה לא הולך להסתיים תוך יום-יומיים, מפני שהחמאס, וזה שכחתי לומר, עוד גורם. החמאס רוצה להשתלט על יהודה ושומרון. ולכן, כיוון שהוא לא חזק ביהודה ושומרון, אז הוא מפעיל את הלוחמים שלו, ויש לו. והוא גם עושה את הרשתות החברתיות מעזה. אבל הוא לא רוצה להסתבך עם ישראל בטילים, לכן הוא לא מתגרה יותר מדי, אבל עושה את החיכוכים האלה בגדר, כדי להראות שהוא מפגין רצינות. החמאס, הסלפים, הג'יהאד האסלאמי, אבו מאזן, הצעירים, ערביי ישראל, זה לא הולך לכיוונים טובים מבחינתם קודם כל. גיא בכור, דוקטור, תודה רבה.